אנחנו נמצאים ערב ראש השנה, ערב יום הכיפורים. ביום הכיפורים, עכשיו אמרתם, לא חובה. נכון, הרבה דברים לא חובה, אבל זה שומר על האדם, שומר על האדם, שומר על האדם. כותב הרמב״ם, עשרים וארבע דברים מעכבים את התשובה, ארבע מהם עוון גדול והעושה את ארבעתם אל הקדוש ברוך הוא מספיק בידו לעשות תשובה. יום הכיפורים, הרי מהו יום הכיפורים? יום הכיפורים, כשאדם עושה תשובה מחתר על החטאים, אבל מה? צריך לעשות תשובה. צריך לעשות תשובה. תראה, לפעמים אדם רוצה להתחזק, הוא רוצה לחזור בתשובה, הוא לא יכול לחזור בתשובה. יש עבירות שעוצר אותם. המחטיא את הרבים ובכלל עוון זה המעכב את הרבים מלעשות תשובה. לפעמים אתה רואה חברה אישה רוצה להתחזק, אבל החברה עוצרת אותה. מה את הולכת לשיעורי, מה את הולכת לרע, מה לך סליחות זה לא חובה, זה, זה, זה. קלקלה אותה, דרדרה אותה. אז מה? היא יושבת בגיהנום, אתה תשבי בגן עדן? לכן, כל המחטיא את הרבים לא מספיקים בידו לעשות בתשובה. תראה, טומי לפיד, אחרי שהוא ירד מהממשלה, ראה בתאיות שלו, התחיל לדבר, מה זה? הקדוש ברוך הוא לקח אותו. למה? מכיוון שהוא החטיא את הרבים, הקדוש ברוך הוא לא נותן לו שיחזור בתשובה. חפם אדם, יש לך יצרה. אתה לא... אל תקלקל את החבר. כי אם אתה קלקלת אותו, לא מספיקים בידיך לעשות תשובה. לכן אומר, והמתה את חברו מדרך טובה לדרך רעה. אומר האדם, חוץ קורא אצל חברות, לוקחת אותה למעדון, מראה לסרטים, כל מיני דברים כאלה, הידה התקלקלה. כל העבירות שהיא עושה 70 שנה, זה לשתיכם. זה כמו נר, הדלקנו נר, שתיים נהנים ממנו, ככה. לכן בא לך את שערה, לכי לבד. אל תחתי. כי כל המחתי את הערבים מספיקים מידו לעשות תשובה. ועוד, הרואה בנו בתרבות רעה, ואינו ממחר בידו. השם ישמור, זה קורה בהרבה בתים, הילד ידרדר. שכנים הרמים ידיים. תראה מה רומם הרמב״ם. הרואה בנו בתרבות רעה אינו ממחה בידו, או אילו בנו ברשותו, אילו היה מחבו היה פורש ונמצא כמחתי אותו. רואה בהרבה בתים, פתאום הילדה התקלקלה, אנחנו מרמים ידיים, לא צנועה, אסור. אתה תענש למה? אתה תענש על אסור, אל תתייאש. היה לי פרשה לפני שבועיים, באמת ילדה שדרדרה לפני שנה וחצי. חזקתי, אל תתייאש. באו לי לפני שבועיים, כבוד הרב, הילדה הולכת צנועה, מחפשת מג'ריה דתייה. נס, אסור אף פעם להתייאש, תדעו לכם כלל, אסור אף פעם להתייאש. פרשיות הכי קשות ראיתי, והתורה אנשים השתנו, חינוך הילדים, בפרנסה. היה בן אדם אולי שנתיים בוכה לי. שנתיים בוכה לי, יש לו בעיות, בעיות של פרנסה וזה. אריאלה התקשרה אליו, קרוב ל-600 אלף שקל קיבל. כמה אנשים, אף פעם אל תתייאש, אל תתייאש. לכן ראש השנה זה עניין של שנה חדשה, סימנה טובה. שאדם יעשה את כל הסימנים שאמרנו, שיוכל ראש של כבש, יהיה ראש, האישה תוכל גם ראש הגבש, תגידי שיזכה לבעל שיהיה ראש מעליה. שנה עד רבקה, רבקה, כן, ראש של כבש. אני אמרתי לבעל יהיה ראש של כבש, כלומר אצל תימנים לא מוכן. תימנים אוהבים לשים עצמות, כי זה יותר זול. מה אנחנו תימנים, אנחנו כן אוכלים את זה. אבל יש בעל אחי, צנני, שם... מה לצנני, והוא מקבל את זה. אבל תגיד לו, מה אכפת לך, בעלי, למדנו, עולה ראש של כבש, ברק כמה עולה, 50 שקל. 40 שקל, שים את זה, סגולה טובה, כי זה גם זוכר של עקידתו של יצחק, יש בזה הרבה עניינים, הרי הדברים האלה לא קוראים. כל מזה אפשר רק לשים ולברך. נהגו לאכול, נהגו לאכול. נהגו לאכול, לא, אבל אם את חטטת ככה בעיניים, בשיניים, בלשון שלו. טוב, אז תודה.
עושים ניתוח, יש מה לאכול בראש שלו. יש בזה דברים. למה להביא את הסימנים של ראש השנה? כי הגמרא אומרת. ראש השנה זה סימנה מלטאי. איך שהיא מתנהגת בראש השנה, זה משפיע לכל השנה. הגמרא אומרת, תאכל סלב, הסתל כויבל, תאכל תמרים, איתי ואויבינו ושוננו. קרתי, קרת אויבינו ושוננו, רק שזה. לכן אמרתי, דגים לא אוכלים, כי זה לשון דאגה. מה, זה ראש של דאגה? כל השלושה ימים. זה הפולנים עושים, שמים ראש של דאגה. כן. כי דאגה לשולחן זה לא טוב, זה דאגה. אז יש כאלה מביאים ראש של גזר, אומרים שנהיה כן, ראש של גזר מביאים. וגם על גזר אומרים, אבא שלי גם מביא שיגזור עלינו, גזרות טובות. יש פרסים מביאים אורז, שנארוז אריזות של דולרים. זה מה שנשאר במלאי ממשחרת פסח סמים. יש חסידי חב"ד מביאים קול רבי. הם אומרים אי רצון שנשמע את קולו של הרבי. כל מיני דברים, אחד אוכל פיצה בראש השנה אומר שהתפוצצו אויבינו ושונאינו וחום הקשרתם. כל אחד אחד בא לשטחנית, אומר לו, תביא לי אישה משורש נשמתי. למה גלגול שעבר, אשתו הנשמה שלה, הוציאה לו את הנשמה מהשורש. אז עכשיו הוא רוצה משורש נשמתו. לכן אומר הרמב״ם, כל הרשעים והפושעים והמשומדים שחזרו בתשובה, שנאמר שובו בנים שובבים, מה זה שובו בנים שובבים? כותב הרמב״ם, אף על פי שעדיין שובבו, שהרי בסתר בלבד חזר, ולא בגלוי. אף על פי שאנשים קוראים לו שובבים, אבל הוא צדיק, לכן הוא אומר שובו בנים שובבים. לכן יום הכיפורים מהו העיקר? שאדם יעשה תשובה. כי תדעו לכם כלל באותו רגע שאדם עושה תשובה, כל המקטרגים, כל העיניים, כל הדברים הרעים שיש לאדם, הם הולכים. כותב הרמב״ם, כל אחד, יש עבירות קלות מאלו, אבל פי כן אמרו החכמים שהרגיל בהם, אין להם חלק לעולם הבא, ויש להתרחק מהם ולהיזהר מהם. יש דברים שאדם לא זוכר, מה הם? המכנה שם לחברו. כמה צריך להיזהר, זה קורה הרבה בעבודה. הנה הקמצן הגיע, הנה המכוער כמו הפסקת חשמל, הנה התאמה, הנה הגנב, הנה אותו אחת שכל מה לובשת אותו בגדים, הנה השמינה, הנה הרזה, זה נקרא מכנה שם לחברו. אין לו חלק לעולם הבא. זאת אומרת בתשובה, כמה שעשה תשובה ביום הכיפורים זה מונע אותו. לפעמים מישהו אומרת, אני לא קורא, אבל יש כאלה שצוחקים, וצוחקים, לא יארת להם, זה כמו כאילו שאת אמרת. כתוב הרגתי באפי אדם רק מהאף יכול להרוג בן אדם. מספיק שאישה נכנסת עם אותו בעיה וצוחקים ומרמזים בעיניים, לא אמרו כלום. באף כבר הרגת אותו. גם בשידוכים. איך הבחורה הזאת? אז יש כאלה לא מדברים, מה עושה? נושא, עושה ככה. מספיק. רגע, אומר, אני דיברתי? לא אמרתי כלום. מספיק שהוא נשם ככה, זה נקרא הרגת את האדם בחרון אף, באף שלו. יש כאלה בשידוכים. תהיה בריא, אני לא רוצה לדבר. אם אתה לא רוצה לדבר, זה כבר. זה יותר גרוע מלשונה, כי התוצאה היא מה ירס את השידוך. אומר במחנה והקורא לחברו בכינויו והמלבים פני חברו ברבים, המתכבד בקלון חברו, והמבזה תלמידי חכמים. כל זה מעכב את התשובה, כמה הם לצערנו הרב, יש ביזיון של תלמידי חכמים. קורא רב שעשה טעות, קורא. בסדר, כתוב, אם ראית תלמיד חכם שעובר עבירה בלילה, אל תעשה סך הכל רב, הוא בן אדם. איש ישר, אתה רואה, מפרסמים בית, יאללה, כולם דשים. אסור לבזות רבנים, אסור. איך אבא שלי היה אומר, רב זה כמו חשמל. קח תקע, גם מקולקל, תיגע בו, תקבל זרם. אסור. אתה ראית? גם אם זה נכון, עשה תשובה, מה קרה לבני אדם? אפילו משה רבנו טעה. כל הצדיקים. יש גמרא שאומרת, רב לא עולה לגדולה אם אין לו שמץ של פסול.
מתי עולה גדולה? יש לו שמץ של פסול. למה? כי אם הוא יתגאה, הוא אומר לאדוני, תרד, מה אתה? עשית פעם ככה וכך. רואים אצל יוסף הצדיק, הרי למה בני ישראל ירדו למצרים? יוסף היה קטן בן זקונים, ילד חמוד, אבא של עשה לו קטונת פסים, האחים קנו בו וזרקו אותו לבור. לכן יש הלכה שאדם לא ישנה בין האחים, כל האחים הם שווים. אסור אף פעם לעשות אפליות. כשיוסף ראה את בנימין, יוסף חוזר על אותו טעות. מה הוא מביא לבנימין? חמש חליפות, כולם קיבלו חליפה אחת, בנימין, תגיד, אתה יוסף, מה? אתה ראית בגלל שעשו לך אפליות, עם ישראל ירד למצרים, אתה חוזר על אותו טעות? אלא התשובה היא ככה. מכיוון שכל העשרה אחים הם עשו טעות, יש להם שמץ של פסול, הם יעלו לגדולה. בנימין לא יכול להיות לגדולה. לכן יוסף גם עשה לו חמש חליפות שיהיה לו שמץ של פסול, רק שיעלה לגדולה שלא יהיה קינה ביניהם. הבנת? כמה צריך לזהר לו לעשות אפליה בין האחים. טובה אנשים. יש כאלה כותבים ירושות, זה, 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 הכל נהרס. המשפטים, לא נשאר כסף, המשפחה נקראת עליהם. הגמרא אומרת, גם בירושות, יש בן צדיק ורשע, שתיהם יקבלו שווה. מצד המתנה, לא מצד ההלכה. כי הגמרא אומרת, בבא בתרא, למה? הוא רשע. מי אמר שהוא רשע? אולי יחזור בתשובה. בוא תגיד, תשמע, זה גנים שלו שהוא רשע. מי אמר לך, מה יצא מהבן שלו? מה הבא בתרא? כמה אתה רואה אנשים, מלאק, ישיר איזה מקרר אחד, הביא עורך דין לחתום על המקרר, כמה התחלקו, עורך דין עולה כבר יותר מ-10 מקררים, ואיזה תנאים, ואיזה... כמה אדם צריך להיזהר בדברים האלה. לכן, מבזה תלמידי רחמים, בייחוד בדור שלנו שיש את כל הוואטסאפ, וזה כל רב או משהו שעושה משהו, כולם יודעים, יאללה, מתחילים לדון, זה נקרא מבזה תלמידי רחמים. יש לך את הרב, תדבק אליו, השאר לא אכפת לך כלום. היה אומר רבי ישראל סלנטר, יש לו 13 מידות, אחד מהמידות מהם? שלעולם לא תסתכל במומים של השני. תראה, לפעמים רב דורש. מידות, עבירות, זה. כל אחד מסתכל, אז הם... הרב מדבר על המידה הזאת, מסתכל עליו. אז אני תסתכל על עצמך. תסתכל על עצמך. רבי ישראל סלנטר אומר תמיד, תסתכל על המומים שלך, לא של אחרים. חמישה דברים נועלים דרכי התשובה בפני עושיהם. יש כאלה תמיד רוצים להתחזק. לעלות בתורה ורד שמיים לא הולך להם. כי יש מעשים שעושים וזה חוסם אותם. חמישה דברים נועלים בפני התשובה. הפורש מן הציבור. פורש מן הציבור. אם הציבור, כולם קוראים סליחות, זה נקרא פורש מן הציבור. אם כולם עושים תשליך, האם נגעו גם נשים לעשות. זה נקרא פורש מן הציבור. ערב כיפור, נהגו לאכול סעודות. זה נקרא פורש מן הציבור. מוצא יום כיפור, מיד להתחיל במצווה. אפילו אישה תעזור לבעלה לסחוב את הסכך, כי השטן מקטרג במוצא יום כיפור. השטן אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, הנה עם ישראל. עבר סליחות, עבר יום כיפור, יאללה, כל אחד הולך לתעבוד שלו. לכן צריך להתחיל מיד במצווה. מיד במצווה, שלא יקטרי. לכן אישה תעשה איזה מצווה בחוד הסוכות. כן. לשבת בסוכה, זה מצווה גדולה. יכולה גם מסמר הראשון, זה כבר מצווה. היום לצערנו הרב כבר אין פטיש מסמר. כן. היום אין כבר פטיש מסמר, היום זה ברזנטים, זה אבל... היום אין את כל הדברים האלה, הים היה קורות, היה זה. הים זובר על החפץ חיים, רבי ארבע. גיל 70, נפטרה לו אשתו. אז הוא לקח עוד אישה. היה רגיל 70 שנה לעשות סוכה פה, במקום צד שמאל של הבית. והחפץ חיים לא רוצה שאף אחד יעזור לו. הרי בזמנם לבנות סוכה, זה לסחוף קורות ומסמרים ופטישים, בנה בצד שמאל את הבית. אשתו השנייה, היא אומרת, לא, זה לא מתאים לי. אתה יודע מה זה אישה? אישה אוהבת את הספה פה, את המקרר פה. אישה זה ככה. גבר יכול להיות בתור בית 100 שנה, עם אותו מכנסיים 2,000 שנה, עם אותו כיפה 3,000 שנה. אישה כל שבוע צריכה בגד חדש, תסרוקת חדשה, שיפוצים חדשים. שיער, תראה נשים. פעם בא עם שיער בלונדיני, פעם ג'ינג'י, פעם אדום, פעם לבן, פעם... אישה אוהבת שינויים. גבר לא, גבר לא.
גבר יכול לישון עם מזרון 2,000 שנה. זה ככה זה. עשה את הסוכה בצד שמאל. אשתו אומרת לו, זה לא מתאים לי, זה לא נוח זה. הוא כדי לכבד את אשתו ולא שבר אותה, פירק את כל הסוכה, בנה את זה בצד השני, משך קורות. אחרי שבנה את הסוכה, אשתו אומרת, וואלה, אתה צודק. איפה שבנית מצד שמאל היה יותר טוב. פירק, הוא יחזיר. זה היה חפץ חיים. למה? לא לפגוע באשתו. איפה היום? אשתו תגיד, ייקח מסמר עם קורה, ידבק אותו בסוכה. זה היה חפץ חיים. למה? לא לפגוע? היה פעם ליל שבת, הזמין אותו איזה עשיר. אמר לו, כבוד החפץ חיים, אבי ישראל הכהן, אתה תעשה לי קידוש ותעניק לי את הסעודה. אז בדרך כלל, הוא היה בטוח שבוע יבוא החפץ חיים, שלום עליכם בתיקונים, קידוש עם ברכות, יברך את האנשים, כל ברכה, שלום עליכם פעם אחת, יאללה קידוש, מה יש מנה ראשונה לאכול, מה יש מנה שנייה, מה יש שלישי, מה יש קומפות, עוגות, ברכת המזון. וואלה, התפלו. אחרי ברכת המזון, התחיל לאט לאט, דברי תורה ושירים, עד 5 בבוקר. באמצע הלילה שאלו את רבי ישראל הכהן, הרב יצחק חיים, למה כבוד הרב התנהג ככה? אמר להם, אני רואה מי מגיש את האוכל? יש פה איזה אלמנה. הוא אומר, מה זה שווה פה שאני אעשה תפילות ותיקונים, עד אור הבוקר, והאלמנה, הילדים שלה יושבים בבית בוכים, מחכים לה שהיא תשרת אותנו ולא שווה לי כלום. אומר, מיד, רוצים מהר לגמור את האוכל, נקטעת כל אחר הביתה, עכשיו היא יושבת עם הילדים ואוכלת, עכשיו אני אשקל. מי זה היה? אמר להם ככה, תתנהגו כל שבת. זה היה החפץ חיים, זה היה החפץ חיים, המידות שהיה לו, המידות שהיה. היה ערב יום כיפור, כולם חכים לו בית הכנסת. וואלק, לא מבינים למה הוא יחר. הולכים לבית שלו, מה רואים הוא מחפש חתולה? לא, כבוד הרב, ערב יום כיפור, כולם מחכים לך בית הכנסת, כל הכפר רדין מחכים לכבוד הרב, מה אתה מחפש חתולה ערב יום כיפור? אמר להם, יש לי אדם שאישי לי ספרים, יש לי הבית שאישי לי ספרים, ובבית שלי יש אכבר, אני לא יכול שהוא, האכבר יאכל לי את הספרים של האדם שאישי לי, לכם מחפש חתולה שיש אכבר, זה היה חפץ חתולה. החפץ חיים תראו את המידות שלו. פעם אחת הוא ישב, פעם אחת הוא ישב ברכבת, ירד, ראה אותו בן אדם, לא יודע, חפץ חיים, לא סלח לי, אתה יכול לשמור לי על המזוודה? אמר לו, אין מה, לשמור לך. עד שהבן אדם הלך חצי שעה, כל העיר ידעו שהחפץ חיים מגיע, בואו לקבל אותו, רואים אותו עומד, כבוד הרב, מה אתה עומד? הוא אומר, אחד נתן לי לשמור את המזוודה. הוא אומר, כבוד הרב, לך, בוא הביתה, כולם מחכים לך, שערים וזה וכל העיר. הלכנו נשמור, אמר לו, הוא נתן לי שאני אשמור, אני אשמור. חיכה עד שהוא הגיע, הוא לוקח את המזוודה ואילך. החפץ חיים פעם ישב ברכבת. ניגש אליו יהודי, לא נשא חפץ חיים. אמר לו, תגיד לי, לאיפה אתה מגיע? אומר לרדין. הוא אומר, תגיד, איפה אני יורד ברדין? כי אני צריך לרדת לצדיק, רבי ישראל הכהן, החפץ חיים, הגאון, הצדיק, המקובל, החסיד, אני... הוא לא יודע שהוא מדבר עם החפץ חיים. אמר לו, אני גם יורד שם, אבל הוא לא כמו שאתה חושב, הוא לא גאון, הוא לא צדיק, הוא לא מקובל, יהודי פשוט. וואלה, קראו שם, איפה סתירה. איפה סתירה, אתה מתבייש ככה מדבר עליו, הלך עבר קרון. חפץ חיים יורד בקרון פה, יורד משם, חפץ חיים הולך הביתה, מגיע, אוכל, שותה, נכנס לחדר ללמוד. ההוא בן אדם יורד, מחפש, שמאלה, ימינה, הגיע לבית, שלום. עוד שלום. נכנס לחדר של הרב של... וואלה, כמו הורי. למי הוא נתן סתירה? לחפץ חיים. התעלף. חפץ חיים שפך עליו מים. אמר לו, מה התעלפת? אמר לו, כבוד הרב, לא ידעתי. לא ידעתי שכבוד הזה הרב רגש בחילה וזה. החפץ חיים אומר לו, למדתי ממך דבר יפה. אני בדיוק עכשיו כותב הלכות לשון הרע. אני למדתי שגם אדם אסור לדבר לשון הרע על עצמו. ככה הוא כתב. אדם אסור לו לדבר לשון הרע על עצמו. הרי אני זלזלתי בעצמי, גם היה אסור. כי הרי ידוע למה אסור לעשות כתובת קעקע? כי תדעו לכם, הגוף של האדם זה כמו נרתיק של ספר תורה. לכן לפי ההלכה אסור לתרום איברים. להוציא עין, להוציא לב, למה? כי זה כמו ספר תורה.
לפי היהדות אסור לתרום איברים. למה? אה? מה? מגוי רק מותר. גוי אין לו נשמה. גוי מותר לקחת איברים. אה? תקשיבי, אני אומר לך מה הלכה. נכון שיש יהודים בארץ שתורמים איברים, אז זה אסור על פי ההלכה. כי השם ישמור, יש עניין שאדם לא יחבול בגופו. זה, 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 זה גוף של הקדוש ברוך הוא. אסור. זה אסור, השם ישמור שזה דברים נוראים. מה שם החיילים? הם משאירים זרע, והחיילים מה קורה להם? זה בעיה בהלכה. אחרת לא יודעת, אחות מתחתנים, זה ממזרים, זה בעיה. נכון שבדרך ממזרים שהוא משהו נוגע באישה, אז יש בזה בעיה להלכה. ההוא יביא זרע מזה, והוא מחר גודלים שתי אחים, זה בעיה. זה מה שהקדוש ברוך הוא גזר, הקדוש ברוך הוא גזר. לא כל אחד בא לעולם להביא ילדים, כל אחד והתיקון שלו. זה בא לעולם להביא 16 ילדים וזה לא מביא ילדים. זה נגזר עליו להתחתן, זה לא נגזר עליו להתחתן. תראה גדולי עולם, אדמו"ר מחב"ד. אין מטר מרובע בעולם שלא עשה קידוש השם, והוא היה כמו נביא, רוח הקודש היה לו. הוא לא זכה להביא ילדים. אדמו"ר מלובביץ', החזון איש, עמוד החי של הרבי, הוא החיים הקדוש. אז זאת אומרת, לא צריך ללחם עם הקדוש ברוך הוא. איזה תיקון של האדם. אם חייל הלך, אז הוא לא בא לעולם לתקן בשביל ילדים. בסדר. נכון שהתורה אומרת שאם יש ממזר בסוף העולם, ממזרת שהקדוש ברוך הוא מזווג אותם. גם בזיווגים הקדוש ברוך הוא שומר על היחוס. יש כתוב על רבנו הקדוש. יעסק בי. מה זה יעסק בי? נלחם שהבן שלו יתחתן עם בת של רב חייא. עיסק עשה את הכל הכל שהתחתנו. ערב החתונה, הקלה מתה. אומרת הגמרא, למה? כי הם לא היו מאותו שבט. נכון ששתיהם מדוד המלך, אבל זה משימי בן גרה מהסחרים, זה מהנקבות, אז לא הלך. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא גם שומר על היחוס. תכף אם אדם נלחם להתחתן עם מישהו ולא הולך. וגם אם לקח אותה בכוח, לא יהיו לו ילדים. אחד מהסימנים שאדם ידע שזו האישה שלו, היא מביא מן הילדים. כי אם זה לא מזל, הוא לא יביא מן הילדים. יש בזה גם תיקונים. אתמול בא לי בן אדם ש-18 שנה לא היה לו ילדים, והקדוש ברוך הוא פיצה אותו בשלישייה. יש בזה הרבה תיקונים. יש גמרא רב חנין, עד גיל 28 לא היה לו ילדים, איך שאשתו ילדה נפטר מן העולם. רבי יוחנן, כשהיה בבטן של אמא שלו, אבא שלו מת. כשהוא נולד, אמא שלו מתה. וכל החיים הוא היה שמח שלא היה לו אבא ואמא. למה? הוא לא נכשל באיסור של כיבוד הורים. ככה גמרא אומרת, היה שמח. היה שמח. אמר, זה חלם כל החיים שלו. יש הרבה עולם של תיקונים וגלגולים. יש אנשים עם אור מצווה מתים, יש אנשים אחרי הברית, יש אחרי הפדיון. זה הכל תיקונים. און, החייל שאול, אורן שאול. תראה, אבא שלו מת מצער של הילד, קיבל את המחלה והלך. זה גם עניין של תיקון. לא ראה את הבן שלו, אפילו קבר של הבן שלו הוא לא ראה. הקבר של הבן שלו הוא לא ראה. ותראה, חייל סיכן את עצמו, רץ כמה מטר לתוך המנהרה, אני לא יודע איך הוא עשה את זה. יכולים גם איתו לשאול, רץ ונגמר. משכו לו פה רגל, פה יד, פה זה וזה. שפחות אבא נחמה, בן שהלך לצבא, פחות. לא ראה את הקבר, לא ראה אותו, והוא הלך מהמחלה. ואיך שאול אורון באותם רגעים שהמחבלים ירו, פיצו ולקחו אותו, אותו רגע יש לו כלב בבית, הכלב ירד
יש שטיח, הייתי בעיתון מצולם, יש שטיח בסלון, הכלב יורד לסלון, באמצע הסלון יושב ובוכה דמעות. כן, קראתי את זה, הראו לי כתבה בעיתון ידיעות. עכשיו ראיתם, הכלב יושב ובוכה, וההורים הרגישו משהו לא טוב, עוד לא שמעו ידיעה, הצהל עוד לא הגיע, הכלב יושב ולא אכל יומיים, יומיים. הכלב הרגיש, הגמרא אומרת, כלבים נובחים בעיר, אם כלב סתם נובח, אין שם לא כלבה, לא גנב, לא בעל הבית, הוא רואה את מלאך המוות. ילדים, כלבים משחקים, כלב סתם, אין שם לא כלבה, לא, מה אתה שמח? הוא רואה את אליהו הנביא. כן. לכן למה יש מצווה בתורה לתת לכלב כל נבלה או טרפה לתת לכלב? כי במכת בכורות, הקדוש ברוך הוא הגיע עם מלאך המוות. אז כלבים ראו את מלאך המוות, ומה כתוב בתורה? ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. הכלבים לא נבחו בשבילו להפחיד את עם ישראל שיש בו מלאך המוות, לכן יש מצווה. נבלה או טרפה, לכלב תשליח. כלבים רואים דברים, תדעו לכם, כלבים רואים דברים. יש להם כוחות, אל טבעי. אה? כלב הכי הרבה. יש לי תלמיד, הוא עובד ביחידת עוקץ של המשטרה, והוא מספר דברים על כלבים, דברים נוראים. אז אמרתי, למה בגבולות על מחבלים לא שולחים את הכלבים? הוא אומר לי, מה אתה רוצה, שלנו צבא של כלבים או של חיילים? כלב יש לו דברים, הימם שפורץ, לפעמים הוא שולח את הכלבים לפני שהם פורצים. יש לי בכלבים דברים ש... הכלב שלי חוץ לארץ הציל לי את החיים. כשהייתי בנחל... ברוסיה? כן. איך הוא הציל אותך? הייתי בנחל, שחיתי ובמים נכנסתי... במערבולת. במערבולת, הוא קפץ במים וזה דוברמן. אגב, הדק הזה עם זנב קטן. כן. שלף אותך? כן, שלף אותי, והיה לו את הצבא. תפס בזה, דווקא אומרים שהדוברמן זה כלב לא נאמן, הוא יכול לתקוף את בעל הבית, הדוברמן הוא כלב לא נאמן. זה הרומר, זה נקרא שמועות, זה לא נכון בכלל. אתה יודעת, את מזכירה לי, יש גמרא בירושלמי תרומות פרק ח', הרי ידע אסור לשתות ממים, מגולים או יין או שמן או דבש, מקום שיש נחשים, כי נחש יש לו טבע, אוהב לשתות, הוא מקיש את הארס. אז שם הגמרא אומרת, היה נחש, היה חבית של יין, שתה, שם את הארס והלך. אחרי כמה דקות הגיע בעל הבית לשתות מהיין. הכלב נובח, וואו, אבל הבית לא מבין מה הוא רוצה. עד שבעל הבית בא ממש לשתות מהחבית, הכלב זרק את עצמו לחבית והטבע את עצמו כדי להציל את מי? בעל הבית. שם הגמרא מספרת שגוי בא לאנוס איזו אישה אחת, יהודיה. הכלב נשך לו את כל הברית מילה ואכל לו את זה. ככה הגמרא מספרת. כלב, ויש בו הרבה דברים שאין אף אחד. רק אסור לגדל כלב מכיוון שכמה פעמים כלב נבח ואישה הפילה, לכן כאילו ארור מגדל כלב. לכן אנשים יש להם כאלה שאין להם מזל בגלל שהם גדלים כלב. אבל תלוי מה, אם אדם גר באזור גנבים, סוממים, התנחלות, או עיוור, אז מותר. הרב משה פיינשטיין התיר לעיוור להיכנס עם הכלב שלו לבית הכנסת. כן? כלב של עיוור עולה איזה 30,000 דולר. אם יבוא לבית הכנסת וישאיר אותו בחוץ, יגנבו לו אותו. קוראים לכלב הזה רולבדור, רולבדור, משהו. רולבדור. זה עולה 30,000 דולר. כלב מעולף, פעם קראתי מה הוא עושה דברים, כמו רובוט. עכשיו אם ישאיר אותו בחוץ, יגנבו לו. לכן התיר אותו להכניס את הכלב לבית הכנסת. הוא מביא את זה ראייה מירושלמי, הרב מירי, היה עני, היה מתפרנס מהחמור. כשהיה בא לבית הכנסת, מכניס את החמור לבית הכנסת, שלא יגנבו לו. וחמור... שהיה בא לך, הגענו לכלבים. אז משם, נכון. לכן אסור לכסות כתבו, אסור להרביץ, אסור להרביץ. כתוב, אמירים יד על חברו, נקרא רשע. עד ירבץ פעם לספר תורה. אסור גם להרביץ לספר תורה, אסור, זה גוף של האדם, לכן אסור לחבל באדם, החובל בגופו השם ישמור, אסור. לכן כל הלייזרים שעושים, לייזר חוץ מזה יש בעיה ברשב"א, אישה שמוציאה שיער מהשורש, היא מוציאה את המזל שלה. היום הרבה אנשים עושים לייזר וזה אסור להוציא שיער או לשרוף שיער. מי ששורף שיער זה שורף לו את המזל.
חס וחלילה. א' כל זה לא קבוע, זה כמו צבע. אישה אסור לה כתבת קעקע, איש ואישה אותו דבר. רק אם אישה היא נראית כמו הפסקת חשמל, והיא נראית כמו ביטוח לאומי, אז התאירו לעשות לה שיפוצים, יש לה אוזניים גרועה, או אף אחד, יש יותר, אבל כל דבר, אבל כתובת קעקע אין שום יותר. למה? יש אישה כמו איזה דולפין נראית עם הגבות. נראית כמו גולדה מאיר, צריך כל... מה יש פה הלכות? כן. זה גם הלכות! אמרתי לחתול מתנצל. בסדר. לכן אני אומר, אז כמו שאמרנו, זה הדברים שאדם צריך לדעת מהם, שלא לפרוש מן הציבור. לא לפרוש מן הציבור, כי אם אדם פורש מן הציבור, לא נותנים לו לעשות תשובה. זה מונע ממנו את זה תשובה. תראה כמה אדם מנסה להתחזק, משהו עוצר אותו. למה? כי אתה פרשת מן הציבור. עוד כותב הרמב״ם. יש חמישה דברים העושה באותם יימשך אחרים תמיד והם קשים לפרוש. אומר הרמב״ם, יש דברים, אל תתחיל איתם. מה הם? לפי כך צריך אדם להיזהר מהם שמא ידבק מהם, והם כולם דעות רעות עד מאוד. רכילות, לשון הרע, בעל חמא ובעל מחשבה רעה והמתחבר לרשע. מפני שהוא למד ממעשיו הם נרשמים בליבו. והוא ששלמה המלך אמר, ורואה כסילים ירוע. אנחנו נדבר על הנקודות האלה. רכילות. הולך רכיל. הולך רכיל. מגלה סוד. האדם, יש אנשים, יש להם טבע. הייתי טעור במסעדה בצנני. אתה לא יודע מה אתה יכול לעשות במשפט הזה. ההוא בסעדני, אבל הוא אמר שהוא נמצא בחול. מה הוא עושה שם? לא רוצה לשלם לי? מיד עשית סכסוך. אתה מתקשר, בוא נראיתי את אשתך יושבת בעלו תימן. אתה לא יודע איזה סכסוך יהיה. היא אמרה שהולך את החתונה, מה היא עושה שם החברות? הוא הולך החולה. כמה בן גרים, למה מת? כי הוא סתם מבהיר מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי על הרומאים. צריך מאוד להיזהר, המון בתים נהרסו בגלל שאנשים הבהירו דברים. הולך רכיל, סגור את הפה. כי אם אתה לא סוגר את הפה, מדבר חופשי, גם בשמיים, הקדוש ברוך הוא נותן למקדרגים לדבר עליך חופשי. הרי מה זה העין הרע של כבדה של האדם? בדרך כלל המזל של האדם הוא טוב. אם אתה נותן שידברו עליך, פותחים את הספר, ואז פותחים את הספר, אתה בבעיה. זה כמו שוטר. תיסע כמו בן אדם, אבל אם תעשה כמה איזה עבירה, תעמוד בצד, אין טסט, תביא רישיון. אתה נקודות, אל תיתן שיעצרו אותך. לכן לפני ראש השנה, האדם יכול לשנות את כל השנה שלו איך הוא מתנהג. יש איזה משל של הפוסקים, למה דומה ערב ראש השנה? הייתם פעם מנוף מוריד קרבן, מונית קרבן, מספיק בן אדם אחד למטה יכול לסובב את זה, מושך עם חוד ימינה, שמאלה, זה, זה. אם הקרבן ירד, כמה אנשים צריכים לסובב אותו? אך ענניה. אותו דבר. כל זמן שהקרבן לא ירד, כל זמן שראש השנה, עד הושענא רבה, יכולה לשנות את הכל. תראה כמה קשור אוהב אותנו, נתן לנו אלו, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום כיפור, הכל. עד הושענא רבה. תשנה תשובה, שבי תחשבי, במי פגעתי, מה עשיתי, מי גזלתי. כי תדעו לכם, אחד שיש לו גזל, זה עוצר לו את המזל. ותמלא ארץ חמס. כשאדם גוזל, גם גוזלים את הדברים למעלה. אתה מדוד את מה גזל? מה עשית? היום יש תבע בעבודה, אדם מגייס, תביזה, לא תביזה, את הכרטיס מתי בא, הולך עושה סידורים, חוזר, זה גזל. לכן צריך האדם לדעת להיזהר בכל הקרבן הזה. כמו כל מה שהוא באוויר, אתה יכול ימינה, שמאלה, הכל לעטות אותו. אבל אם הוא נחת, כי בהושענא רבה פית כתבה, כל הפתקים יוצאים. רק מה יצרה מביא אותנו לתרדמת? אדם, מה טוב בסליחות, בזמן סליחות, כשאדם מתפלל, חושב מה עשיתי, איך התפללתי, מה חטיתי, מה עשיתי, פגעתי במישהו, הולך לבקשי סליחה. כי תדעי לכלל, אם נשאר מישהו, מישהו בקפדה, הוא כל הזמן מקלל, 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 מקלל. מספיק יש אחד של כללות שפתוח כמה דקות בשמיים, אם קללת באותו רגע, נתפס הכללה. היה סיפור שבוע שעבר בדרום. השם ישמור, ילד נפגע קשה.
ילד נפגע קשה. בא אומר לי הרב, הרב ידע למה זה קרה לו, זה בגללי. אני כל יום מקלל את המשפחה הזאת. אמרתי לו, למה? מה אומר רב, הם עשו לי ככה וככה? עכשיו אמרתי, תראה מה זה קללות. כל יום הם עשו לו רע ופגעו לו בנפש. אומר הרב, אני מקלל אותם כל יום, כל יום, כל יום. על הקרב שאמרתי מה קרה לילד שלו, נרגעתי, חבל שלא קרה יותר. שם, אתה לא יכול להגיד למשפחה, אתה תגיד, לא, מה זה, כן. לכן אני אומר, רבתי עם מישהו, הקפד, יצאתי עם בחור, שיחקתי אותו, שיקרת אותו, רימית אותו, כל מיני כל זה, אדוני, תגמרי אותו יפה, תבקי סליחה. אומר, הלכות עם גיבור, תבקי שלנו שלוש פעמים, שלוש פעמים סליחה. לא סלח, גם מה? לך, תבקשי סליחה. אם זה חמותך, אם זה זה, אם זה זה, אין. ערב יום כיפור, מה זה לא לבקש סליחה? אבל תדעו לכם, לבקש סליחה זה קשה מאוד. לבקש סליחה זה קשה מאוד. אתה, מה? הוא השם, אבל אין. כתוב כולה, מעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אם אדם יש לו מידה קשה והתגבר ועשה, כל השם מוכיח לו את כל העבר. מה מזברת בסוף תענית? היה תקופה שלא ירד גשם. אמרו לי רבי אליעזר, תעלה, התפלל. אומרת הגמרא, התפלל 24 תפילות, לא ירד גשם. ומי זה רבי אליעזר? זה רבו של רבי עקיבא. רבי עקיבא, כמה היה גאון? אמר רבי אליעזר, כל מה שהוא למד ממני זה כמו כלב המלקק מים מן הים. כמה כלב שותה מהים? מחסיר? ככה הוא שתה ממנו. זאת אומרת, כמה רבי אליעזר היה גאון, רבי עקיבא היה עוד קטן. רבי אליעזר התפלל 24 תפילות, לא ירד גשם. אמרו לו, רד, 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 התפילות שלך. אמרו, את מי נעלה? נעלה את רבי עקיבא. עלה רבי עקיבא, אמר שתי מילים. אבינו מלכנו, אחרי מה, למה שאנחנו אומרים, אבינו מלכנו בעשרת ימי תשובה, זה של רבי עקיבא. אמר, אבינו מלכנו, אחרי מה עלינו? כולם מה אמרו? זה יותר גדול מזה. יצאה בת קול מהשמיים ואמרה, לא. זה המילים שיצאה בת קול. לא בגלל שזה גדול מזה. זה מעביר על מידותיו, וזה לא מעביר. רבי אליעזר נולד חרדי, נולד אתי. רבי עקיבא היה רואה צאן, היה רב עם דובים, עם אריות. היה רואה תמיד חכם דתי, אמר, מי ייתן בנשכנו כחמור? הוא שובר את העצם, לא כמו כלב שהגמרא מדוחה את הבשר. ופתאום שינה את האופי שלו. ואהבת לך כמוך, זה יותר גדול בתורה, וזה. הפך את האופי שלו, נקרא מעביר על מידותיו, רק אמר רבינו מלכנו, מידה כנגד מידה. לכן תחשבי. כל הימים האלה תחשבי, מה את לא בסדר, מי מפגע, לאיך התבקשי סליחה. היום קשה, יש הודעות אס-אמס. זה כבוד, כבוד, אין מה לעשות כבוד. אני אדבר לך משפחות, אנשים שאין להם כבוד, אין כל המלחמות זה הכל כבוד, הכל כבוד, הכל כבוד. לכן צריך להיזהר מרכילות ולשון הרע. בייחוד זה קורה במשפחות, יושבים, או עשה ככה, או התלבש ככה, או קנה ככה, או זה, תיזהר. או בעל חמאה, האדם צריך לדעת לעולם אל תיכעס. כי עצר אומר לך, תשמע, היום על זה אתה צריך לכעוס. אם הכנסת כבר את העצר הרע שלך, שעל זה תכעס, ככה יהיה לך אופי כל החיים. אם אתה תעבוד הפוך, יהיה מה שיהיה, אני לא כועס, אז כל החמאה אתה לא תכעס. קצר אומר לך, לא, על זה אני צריך לקרוס, ועל זה לקרוס, נכנס בגנים שלך, וזהו. תראה לי שעבדו על מידת שמחה. יהיה מה שיהיה, תמיד הוא יהיה שמח, אז הוא יהיה שמח. הוא בא על מחשבה רעה. יש אנשים, אתה רואה כל היום חרדות, פחדים, דיכרונות, מחשבה רעה, הכל הוא חושב רע. הכל הוא חושב רע. איפה שהוא הולך, הכל רע לו. נכנס לבית מלון, תמיד יחפש איזה משהו מקולקל, איזה קרמיקה לא טובה, איזה חדר לא, איזה קרוט אחד. הלך בכניסה לבית מלון, קיבל כרטיס, אמרו לו תעלה למעלה. נכנס למעלית, ירד, אמר, אתם לא מתביישים? מה זה, זה החדר? מה, איפה החדר? חדר כזה קטן ורק ראי, אמרו לו, יא מעבול, זה נכנסת למעלית, החדר שלך תעלה למעלה, מה אני, אבל זה לא החדר שלך. יש אנשים בעבודה לא מרוצים. מהבית לא מרוצה, מהבגדים לא, מהילדים, זה נקרא בעל מחשבה רעה. יש אנשים, תראה, אנשים אין להם כלום, כלום, כלום. הוא בחובות, יש לו חולים בבית, ואשתו ככה, והילדים, הוא מבסוט, למה? זה מחשבה טובה, איך הוא חושב את העולם? זה אופי. זה אופי. אפשר לשנות.
אופי אפשר לשנות, זה המידות של האדם. אם אדם מחליט לעשות מודעות לעצמי, עדת כמה אנשים שהתלוננו כל החיים. אמרתי, אתה ראה לפני שאני מדבר איתך, איך תעשי סיבוב בבית קברות, איפה שקבורים ילדים, השם ישמור. לך תעבור למחלקת שם הכימותרפיה בבלינסון, ילדים, בתל השומר. לך לבית לוינשטיין, אז תראה מה אתה מתלונן. אנשים בלי ידיים, בלי רגליים, חוברים למכשירים, צינור לגרון, צינור למוח, יש אנשים לא שומעים, לא רואים, אז מה אתה מתלונן? בעל מחשבה, אדם יכול לשנות. אם הוא רוצה. אם הוא רוצה, ודאי אם הוא רוצה. אני זוכר, בגיל 16 הייתי הרי משגח בכיסא רחמים. היה ילד בעייתי, ילד באמת בעייתי. נתתי לו את השיחה הזאת, ואז אני זוכר, הייתי לומד ליקוטי מאורן, אני מתאום מרבי נחמן. פגשתי אותו 7 שנים אחר כך, הוא אומר לי, הרב, לא אשכח אותך אליהו את המשפטים שאמרת לי, עד היום, עד היום, הכל טוב לי. אשתו תוקפת אותו, שום דבר. ילדים, הוא לא לוקח, הכל הוא שמח, אין. המנהל התקשר אליי, הילדים, הילדים לא בסדר, ברוך שם יש לי ילדים. הבנק התקשר אליי, זאת אומרת שיש לי כסף. כל דבר הוא מסתכל את הנקודה טובה, הוא אומר, הרב, בחיים אני לא עצבני, בחיים, אתה לא יכול להכניס אותי לעצבות. הכל לוקח טוב. הרי אם נעבור בית בית, לא תרים משפחה שאין בה בעיה, אדם שלו, אם זה דתי, חילוני או ערבי, כל אחד יש לו תיקון בעולם. חלק בית סוהר, חלק בית חולים, חלק משפטים, חלק מחלן, אז תשמחי מה שיש לך. יצא אומר לך, מתי אני אשמח? עד שאני אתחתן, שיהיה לי ילדים, עד שיהיה לי בית, זה לא נכון. אם נתת צ'אנס לעת סערה, צאת ונגמר. לכן כתוב במשנה, אל תאמר לי כשיפנה ישנה, שמה לא תיפנה. אם אתה יצא אומר לך, תשמע, אני אתחיל ללמוד, אחרי החגים יתחזק, גמרנו. כמעט שדחית אותו, נגמר הסיפור. לכן זה היה בדיוק הפרשה, והיה כי תבואי לארץ. מה זה היה כי תבואי לארץ? כשנכנסת לארץ, ישבת לו. איך שאתה נכנס לארץ, מי אתה עושה ביקורים? אל תדחה את המצווה. כשאתה מתחיל לדחות, נגמר הסיפור. לכן החגים האלה כל כך הרבה זמן שיכנס בטבע של האדם. יש סיפור בגמרא. רבי חנינא בן חכנאי התחתן. לא, רבי שמעון בר יוחאי התחתן. באמצע 7 ברכות, רבי חנינא בן חכנאי רוצה ללכת, הוא אומר, איפה אתה הולך? הוא אומר, הרי בזמן המתנאים היו עוזבים את האישה 12 שנה. ככה יושבים, לומדים, ואז חוזרים הביתה. רבי שמעון בר יוחאי באמצע 7 ברכות, אומר רבי חנינא, אתה הולך? תחכה לי, אני אגמור את 7 ברכות, עוד יומיים, ואני אבוא איתך. אמר לה, לא, לא מחכה לך, לא מחכה לך. מה הוא חשש? יחכה יום, איזה מעשה שטן? תדעו לכם כלל. מחשבה רעה, האדם יכול להיות הכי שמח בעולם, והכי מאושר בעולם. מודעות עצמית, תשמח מה שיש לך. כמה שפחות עיתונים, כמה שפחות תקשורת. אל תתעסק עם אנשים שיש להם אנרגיה רעה. יש אנשים, אתה רק יושב ידי אדם, דיכאון, מחשבים, מורידים אותך. ואתה תבדוק. ישבת עם בן אדם, פעם, פעמיים, 3. דיברת אותו, הכניס לך לדיכאון, אל תתעסק איתך. יש מודעות עצמית. כתוב, צדיק ורע לו. אומר הבלבים, מה זה צדיק ורע לו? יש לו 3 תירוצים. א' כל, צדיק ורע לו, מי אמר שרע לו? אם צדיק יושב בתוך חדר קטן ואין לו מזגן, והכל ישן, מי אמר שרע לו? מי אמר שרע לו? אתם חושבים שהגשמיות משמחת את האדם? כמה אנחנו הולכים לאדם שהיה לו פנטאוז, היה לו בריכה, והיה לו יחטה, והיה מרוויח 100,000 שקל, והכל הלך והתאבד. כמה אנשים, ואתם חיים בדור הזה, שיא האושר יש להם, לוקחים סמים. מי שלוקח סמים, לא טוב לו. תראו אצל החרדים, אין סמים. למה? התורה משמחת את האדם. שמעת פעם אצל הדתיים באיזו ישיבה יש סמים? באוניברסיטה אתה תשמע שיש, בתי ספר חילונים יש, בתי משפט אצל שופטים, חיילים, כולם משנים סמים. אדרבה, מה חסר לשופט או לטייס? מה חסר להם? היום אתה שומע שני וחמישי, טייס לקח סמים, שאתה שחקנים, כדורי מרץ, למה? אנחנו רואים כסף, מטוסים, דולרים לא מסמכים את האדם. רק התורה והמצוות, המודעות. כשאתה לומד תורה, פקודי השם נשארים מסמכי לב. רק תורה מסמכת את האדם. שמעתם פעם איזה רב מעשן סמים? שמעתם או לא? שמעתם פעם איזה בבא מעשן סמים? אפילו
אפילו בבא קלמנטינה לא מעשן. למה התורה מאזן? שופטים מעשנים, שחקני כדורגל מעשנים, בחברון, שמונה קצינים של משטרה צבאית, ראיתי בעיתון, ישנו סמים. עשו סקר, עשו סקר, זה שמעתי מאחד. בדרך כלל שוטרים שמוצאים סמים, עושים מעשר, שוטרים מעשנים, שמענו על זה. למה? אנחנו רואים שהגשמיות לא משמחת את האדם. עשירי עולם, עשירי עולם מעשנים. שאחד אומר לי, הרב, היא עובדת ברמת אביב למשפחה, מה זה עשירה? יש להם אחוזה. אחוזה, מה זה? 80 מכונות יש להם. מספרת לי על האושר ועל המפלסים. תמיד הרב כואב לי, הילדים זרוקים, היא שומרת עליהם, הוא מעשן פה, היא מעשנת שם. מה יש לך לעשן? אומר לי הרב, רק הבריכה שלה שווה אתך את כל הבניין. 11 דונם, מה יש להם שם? זה לא ישמח את האדם. איזה הוא עשיר, שמח בחלקו. רבי עקיבא, גיל 40, הבת של כלבה סבוע שמה על הבית. אמרה, הוא צניע ומעלה, בן אדם טוב, אני מתחתנת איתו. אבא שלה שהיה עשיר, כמו נגיד בישראל, אריקסון, הרי שלושה עשירים היו בזמן הגמרא, כלבה סבוע, ציצית הקיסד ונקדימון בן גוריון. אז גם סבא, היא הייתה, כלבה סבוע אומר, את בת של עשירים, זה מה שאתכם, רואי צון, תסתלקים מהבית. זרק אותה מהבית. הלכה לישון עם רואי צון. מה היה לו? כבשים ומדבן כזה, כמו במושבים, טבן. היא הייתה יושלת על זה. כל בוקר הגמרא אומרת הייתה כמה, כל השערות שלה היה עם תמן של כבשים. יום אחד אשתו של רבן גמליאל עברה שמה, תראו כתוב במשנה כתר של זהב. בזמנה, לא היה זהב כמו בזמננו אישה שיש לה איזה תכשיט זהב קטן, חצי שעה עושה ככה שכל העולם יראו זה. שם היה להם, תראו כתוב במשנה, ירושלים של זהב. שומע רבי חנניה, מה זה ירושלים של זהב? היה כתר זהב, ככה, כמו ירושלים של זהב. כאב לה, אמרה לי רבי עקיבא, מתי תקני? אמרה לה, תדאגי, כשאני אעשיר אני אקנה לך. היא הייתה הרבה קצת בצער. כתוב, כל מקום שכתוב בגמרא, ההוא סבא, מי זה? אליהו הנביא. אליהו הנביא יום אחד התחפש, בא למקום מסכן. אמר לרבי עקיבא, תגיד, היא נולד לי ילד, אתה יכול להביא לי קצת תבן לכסות את התינוק שלי? אין לו שמיכה, אין לו... אתה יכול להביא קצת תבן לכסות את הילד? הביא לה. תראה מה רבי עקיבא אמר לאשתו, תסתכלי, יש כאלה שגם תבן אין להם, אבל אנחנו יודעים את אשתו. אנחנו בדרגה של תבן, יש כאלה גם את זה אין להם. כך אדם צריך לשמוח. מי שרבה, כל אחד והצרה שיש לו. פה אחד, אחד, אחד אין לו צרה. עד כל תסתכלי את ה-90% שאת בריאה. זה רבותיי בעל מחשבה רעה. תמיד אני אוהב לספר על אבן עזרא. האבן עזרא לא היה לו מזל של כסף. זה היה חכם לפני 700 שנה. לא היה לו מזל, כסף זה מזל. כסף זה מזל, יש תראה נדים. תראה מי הרצובה. עשרות אנשים חפרו באזור הזה 100 שנה לו. הוא חפר, נהיה מיליארדר. מזל, מזל. תראה זה שבנה את החניה שם ברמת החייל. מסכן. לא יודע כמה שנים יצא מהמשפטים, מכל העריסות. זה מזל שלה לו. חשבתי בהתחלה שאוויר טוב, כזה לא ידלק את המזגל החם, אבל לא משנה. כן, עד שם, אלה שפה יש עבירה של אולטר נגולות. אבל לפני ראש השנה זה טוב. היה אומר הסטייפלר, הזיעה של מצווה ימחוק לך זיעה של עבירה. אם יזה בעבירה זה ימחוק לך. אם אדם יזה במצווה, מוחק לו את כל ה... הסטייפלר. ותדליק את החימום, תדליק את החימום. הסטייפלר לא הכניס לו בנטילטור. ולא מזגן. אני זוכר הייתי קטן, בן 15, הייתי מציץ לו מהחלון מאחורה. היה לו חדר ככה. פעם אחד אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לקנות לך ונטילטור. אמר, מה, אתה רוצה לקחת ממני זיעה של מצווה? היום אדם לא יושב ללמוד עד שיש לו מזגן, וזיעה טוב, והגלו, והארתי. טוב, נחזור לענייננו. האבן עזרא לא היה לו מזל של כסף. הוא היה כותב על עצמו, אם היה מוכר תכריכים, אנשים לא היו מתים. ככה הוא קודם. הוא אומר, אם הייתי מוכר נרות, ללילה להדליק, השמש היה מאיר גם בלילה.
ומה היה לו טבע שאולי היה רוצה ליהנות מאף אחד. נותן לו צדקה, לא היה לוקח. רבי יהודה הלוי, זה שאנחנו שרים ברב יום כיפור, זה חיבר את רבי יהודה הלוי. אמר, אני עשיר, התחתן עם הבת שלי, בדרך הבת שלי אני אתן לו כסף. התחתן איתה, אבן עזרא גם לא לקח כסף. רבי יהודה הלוי אמר, אני אעשה לו עוד תרגיל. אני יודע, כל בוקר בעיר העתיקה בבוקר הוא עובר להתפלל. אני מהחלון, שתי דקות לפני שעובר, יזרוק מלא מטבעות זהב על הרצפה, כן? הוא יבוא, יראה לו של אף אחד מציע, וככה יהיה עשיר. אותו בוקר אבן עזרא כתוב שקם עצוב. על הכיזה חיים, כל הפרנסה, כל הזה, זה, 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 זה. התחיל להיות עצוב, עצוב, נכנס לדיכאון. אחרי כמה דקות התחיל להודד את עצמו. אומר, רגע, רגע, מה אני עצוב? ברוך השם, אני שומע, אני אוכל, אני רואה. בינתיים הוא הולך לתפילה בדרך, הוא אומר, אני רואה. הוא אומר לעצמו, תראה לעצמו, אם הוא יהיה עיוור, איזה חיים, אם יהיה עיוור, ובאותו רגע הוא סוגר את העיניים והולך ככה על הכביש, כמו, על הקירות, כמו עיוור. ובאותו רגע שהוא סוגר את העיניים ומחזק את עצמו, הוא לא יודע שמתחת לרגליים שלו מה יש? מטבעות זהב. וואלה, רבי יהודה הלוי, אז אני לא מבין דווקא עכשיו הוא סוגר את העיניים. כשהגיע לתפילה, רבי יהודה הלוי באמת, תגיד לי, ראיתי אותך מהחלון, עובר בירת הגע, סוגר את העיניים, למה? אומר, קמתי עצוב, לא ידעתי לחזק את עצמי, תיאר לעצמו, אם הוא יהיה עיוור איזה חיים. עשה את עצמו עיוור, ואחרי כמה דקות פתחת, אמר, ברוך השם, מה אני רואה? זה חיזק אותו. הוא לא יודע שמתחת הרגליים שלו אמר, גם אם זה אמר, זה המזל שלו, ועזב את זה. פה אנחנו רואים איך אדם חיזק את עצמו, אני רואה, ממשש. אתם יודעים כמה אנשים, וואלה, החודשיים האלה לא שומעים. דבר שלא היה. מרוב הצווים במתח, מאבדים את השמיעה. איש אח ילד הרב עם בעלה, טק, איבדה את השמיעה. מכירה אולי באחד גם, נולד מכירה אותה מילד מזור. אמא לעשרה ילדים. שמה? לא, לא, לא. היא משמה כבר. היא רבה כל היום מבעלה, אתה כיבדה את השמיעה. כמה אנשים מסקרת מאבדים את השמיעה. כמה אנשים מנמק הולך להם הרגל. כמה אנשים עשו להם גלוטן. לא מדבר אלה שיש להם סוכר. איזה חיים אדם שעשו לו כל דבר סוכר. אתה יושב את דוד בחתונה, למה אתה לא אוכל את זה? זה סוכר, זה, זה, זה. תשמח מה שיש לך, תשמח! תראה איזה צרות יש בעולם השם ישמור, אז מה שיש לך זה כלום. הילד לא התחתן, אז התחתן מחר, חולה, מחר יהיה בריא. סילקו אותו, זה יעבור בית ספר אחר, אין פרנסה, יהיה פרנסה. תשמח מה שיש לך, תשמח. אומר הרמב״ם, יש חמישה דברים, צריך אדם להיזהר שמא ידבק בהם, והם כולם דעות רעות מהם, והם קשים לפרוש מהם. למה אם נכנס לזה? אישה דיכאונית זה בעיה. אישה דיכאונית זה בעיה. יש אישה, את יוצאת איתה, הכל רע לה, הכל רע לה, איפה שאתה, איכס. זה זה, זה זה, זה זה. יצא בחור עם בחורה, בא אליי, אמרת את זה, אומר, אבל אנחנו לטעימות לחתונה. הרב, כל הטעימות היא אמרה איכס. לא הייתי נע, אמרתי, אישה שאומרת איכס על כל אוכל, הכל רקוב אצלה. אבל הוא בחורה, הייתה בחורה יפה ועשירה, התחתן איתה. אחרי שנתיים, אומר לי, יואלה, ככה רב צדק. איך הרב צדק, גיהנום יש לו איתה. הרי לפעמים אדם יש לו אישה משורש נשמה, ויש אישה שמוציאה לו את הנשמה מהשורש. הכל רע לה, הכל. כבוד הרב, קנית לה אוטו מזדה 6, לא טוב לה. קנית לה BMW, לא טוב לה. הביאתי אותה לבית, מה לא עשה? זה אין סוף של האדם. אם את יוצאת עם בחור או בחורה יוצאת, איך זה מגיע, לא תגיד לי, הכל אריה של אדם. יש איפה שהוא הולך, הכל טוב לו, הכל טוב לו. כתוב אליהו הנביא פעם תיאל עם חסיד אחד, הלכו כל הדרך, דיברו דברי תורה. כתוב בתנא דבי אליהו. מרחוק בשוק היה סוס מת. החסיד אומר לאליהו הנביא, בוא נזוז, תראי כבוד הרב, סוס מת, מסריח, ריח רע. אומר לאליהו הנביא, למה אתה מדבר ככה? תראי איזה שיניים יפות יש לך. תראה איזה שיניים יום. הסוס, מה הוא הסתכל? על הדבר הטוב שיש בו. מבינה מה אני אומר? תמיד תסתכל מה טוב. אומר הרמב״ם, בחוד נשים נכנסים לחרדות, לדיכאונות, דיכאונות. אישה זה נפש. תפסה בגד 3 ימים, יאללה נגמר. עשתה תסרוקת,
היום צבע כזה, היום תכשיט כזה, היום כזה, תראה שמה. אחד שטוב לו, תראה, תלמדו מהאימהות של פעם. אותו חלק שהתארסה, חתונה שלה, אותו בגד איתה, היא מתה אותה, קוברים אותה. ככה היא נשאים של פעם. תראו גברים שיש להם שמחת חיים, ילבש מכנסיים 70 שנה. זה כבר לא מתפורר מרוב הזיה והדבק שיש לו שם, אז המכנסיים לא מתפורר. האדם שטוב לו, הכל טוב לו. אדם שאוהב שינויים, לא טוב לו. תראו צדיקים, יושבים בבית 20, 30, 70 שנה. למה? כי טוב לו. זה המודעות העצמית של האדם. תראה, אדם יושב בבית מלון, היום בתי מלון, וואלה, יש לך איזה 70 סוגים. האדם ימצא איזה קבב שלא מבושל, ועל זה הוא נדבק. תגיד לי, זה מה שיש לך להסתכל. זה טבע של אנשים. יש אנשים, איפה שהוא ילך, הוא ימצא מה להריב. אתה לא יודע, הוא ימצא מה להריב. זה אופי של האדם. כותב על הרמב״ם, בעל חמאה או בעל מחשבה רעה, ומתחבר לרשע. כמה צריך להיזהר, היום כבר אין רשעים. האינטרנט זה רשע הכי גדול. אין דבר יותר גדול דרך האינטרנט. כל אבי אבות הטומאה, כל אבי אבות הטומאה. כמה בתים נהרסו, כמה נשמות נהרסו, כמה. כמה אני מתעסק עם בנים שמתחתנים עם בנים. בנות עם בנות. אבל איך הגעת לזה? תסתכלה באינטרנט, סרטים, נכנס בת אבא, אני אומר. השואב, מי שאין לו בבית את כל הדברים האלה, השואב. תשאירי בבית המכונת כביסה, מגעץ, קומקום, אין בעיה, אבל כל המכשירים האלה, השואב, מי שאין לו את זה בבית. איפה המכשירים? היום בבית, אין, הוא שם, הוא במחשב, זה שם, כל אחד בעולם אחר. עוד כותב הרמב״ם, תראה מה הרמב״ם אומר. תראה מה הרמב״ם אומר, רשות כל אדם נתונה לו אם רצה לעטות עצמו לדרך טובה ולהיות צדיק הרשות בידו ואם רצה לעטות עצמו לדרך רעה ולהיות רשע הרשות בידו. העולם הזה הקדוש ברוך הוא עשה מה שאת רוצה, את תהיה. לכן לא כל מי שצדיק מיד מקבל את כל הטוב ולכן לא כל מי שרשע מיד מקבל את המכה. כי למה? אם מי שהיה רשע מקבל את המכה, לא היה רשעים. אם אחד מי שהיה צדיק מיד מקבל דולרים, אז ככה. הקדוש ברוך הוא משאיר את זה ככה. תראו הרבה אנשים צדיקים, חזרו בתשובה, חזרו בתשובה, שיט, פתאום. יש הרבה רשעים, אתם חיים בעולם הזה, עולם התחתון, מתפרק כולו. הקדוש ברוך הוא נתן לך, רוצה להיות צדיק, זכותי, רוצה להיות רשע, זכותי, הוא בחר דבר בחיים. הקדוש ברוך הוא יושב מהצד. תראה מה הוא אומר, הוא כותב הרמב״ם. אני אעבור במחשבתך דבר זה שאומרים טיפשי אומות העולם. הרי אומות העולם והגויים מה אומרים? שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. הדבר לא כן. אז אם ככה כל אדם ראוי להיות צדיק כמשה רבנו או רשע כרובם או חכם או שכל. אלא כל אדם כותב הרמב״ם יכול להיות צדיק כמו משה רבנו או רשע כרובם בנבל. או חכם או שכל או רחמן או אכזר או קהילה יהושע וכן כל המידות. זאת אומרת, כל הדברים האלה זה בידי האדם. מה שאת רוצה, תגיד. מה שאת רוצה, תגיד. רבי אליהו לופיאן, כשהיה קטן, לא אהב ללמוד כלום. עד גיל 6, כתוב עליו, לא ללמוד כלום. רבי אליהו לופיאן, הוא היום מביאים לו כל יום לפני התפילה דפים. היה אומר, זה חי, זה מת, זה יצא. רק לפי, הוא היה מתפלל. אם התפילה שלו נתקעת, יודע, זה חי, זה מת, ככה כתוב עליו. רבי אליהו לופיאן, עד גיל 6, היה ילד סתום, לא אוהב ללמוד, כלום, היה כל היום מסתובב ברחוב. הוא כותב על עצמו, למה? למה? כי היה להם בחצר אבזים. שפעם אחת הוא היה רואה שהאבזים היו נכנסים למטבח לאכול, אמא מה הייתה עושה? מגרשת אותם, לא עושה להם כלום. אבל כשהוא אמא נכנס לאכול שלא ברשות, אמא הייתה מרביצה לו. אומר מה, אם אהבת אותי יותר מהאבזים, אני לא אלמד, תלמוד תורה לא כלום. יום שישי אחד, הוא ככה כותב על עצמו, יום שישי אחד מה הוא רואה? אם הביאה שוחט, שחטה את האבזים ואכלה. וואו, ואותי השאירה, היא אוהבת אותי יותר מהאבזים, זה שינה לו כיוון, ואז התחיל ללמוד תורה. ואז התחיל ללמוד תורה ויצא רבי אליהו לופיאן, רבי אליהו לופיאן. היה רבי אליהו לופיאן. ידע לו האדם, הרבה גדולי העולם שינו את עצמם, אומרים גם על החזוני, שהוא היה ילד קטן,
אבל שינה את האדם, שינה, אדם, אידאל האדם. כל אישה יכולה לשנות את עצמה לשמוח בחיים שיש לה, לשנות אם היא בזבזנית. מה זה קהילה יהושע? קמצן או חסכן? יש אנשים קמצנים, ילד תימני קם בבוקר, אומר לאבא של אבא, חלמתי שהבאת לי 30 שקל בחלום. אומר לו, בגלל שאתה ילד טוב, אני לא אקח לך את זה. יש אנשים הקמצנים, הרבה בתים נהרסים בגלל הקמצנות, אדם יכולות עם האופי ועם עבודה לשנות את זה. יש אנשים, לא הולך להם בעבודה, סוף, ראש השנה, אדם יכול להתפלל על הכל. לכן עשה, כל חג הוא יום אחד, יום כיפור יום אחד, שמחת תורה יום אחד, סוכות יום אחד, פורים יום אחד, שבועות, פסח, הכל יום אחד. למה ראש השנה יומיים? כי הקדוש ברוך הוא גוזר עליך הכל. מי בזה? לכן היומיים האלה, במקום לחשוב על האוכל, תחשבי, לחזור בתשובה, מה לעשות, להתפלל. בייחוד בזמן תקיעת שופר זה שעת רצון. האדם יכול לשנות את כל הדברים הרעים. ראש השנה, לגמור את התהילים יום הראשון 150, יום 150, פרקים 300, כמניין כפר. עשרת ימי תשובה, התיקון שלו באוכל, כותב הבן איש חי. כל לילה, התיקון שלו באוכל. כל לילה, לברך סעודה עם לחם, עם ברכת המזון. התיקון שלו, של עשרת ימי תשובה. השנה זה יוצא. שלישי בלילה, רביעי, חמישי, ראשון, שני, עד ערב כיפור. שומע רבי חנניה. יש במקרר, אתה אוהב בירה לבנה? אתה אוהב בירה לבנה, יש במקרר בירה לבנה. הבן איש חי אומר, יעשה בערב, אבל אם קשה לך צהריים, אבל להקפיד, האם נשים לא אוכלים לחם, לא אוכלים כבר קברים, פחיות עורז, והם עם כל זה גם משמינים, זה לא משנה, אבל תוכנים הכל, כן, אוכלים. זה לא דין, אוכל זה תיקון, כי מספיק. של מי? מי אמר? נהגו לאכול דבש ולאכול תפוח. קראנו, כי התפוח זה אישה, זה עניין של המלכות. פרי היחיד שבא מהמלכות זה התפוח. נהגו לאכול תפוח ודבש. יש אומרים בסוכר אבל תעזבי. דבש יש בזה הרבה עניינים. כי אין דבר יותר מתוק בעולם מדבש. דבש מצאת לאכול דייקה, או של כבש. סילקה, לאכול סלק, כשסתלקו הבאנו. קרתי, קרתו הבאנו. תמרי זה הגמרא אומרת, כן? רימונים. רימונים, שנהיהם לי מצוות כרימון. עמד בי ואומר, כל רימון יש בו תרי"ג מצוות. יש בו תרי"ג גרעינים. אבל זה האתרוג שבזמנו היה, ככה היה. כי יש בזה הרבה עניינים, כן. מותר הרב לאכול דגים בראש השנה? אמרנו לא! הוא לא היה. למה אסור לאכול דגים? זה דאגה. דאגה, מי שאוכל, גם דג יש בו כללה, הגדול אוכל את הקטן, אז זה כללה. אסור אף פעם לברך את הילדים שתהיו כמו דגים. אחר כך הם כל היום רבים, למה זה? צריך להגיד שנפרה ונרבה כדגים. לכן מי שרואה דג בחלום, כן, זה בתנאי שלא חלם על גפילטע פיש, אם רואה דג בחלום יהיו לו ילדים, והיא מסכנה בת 70, יהיה לה נכדים, והיא בת 100, יהיה לה נינים. אחד אמר לי, הרב, אני אוכל גפילטע פיש בליל ראש השנה, הוא אומר לו שלא יהיה לו שנה, איכסה כל השנה. זה היה צודק, אם תלוי איזה דג, אם זה עצמות, אבל היה גפילטע פיש, זה... אחד אמר לי, אפילו לחתולים שלו לא נותנים את הגפילטע פיש. אני יודע, כן, אני יודע, בכללי. הם עושים את זה עם כל החנן הזה למעלה, עם כל הג'ילדה, עם כל... אישה תהיה ראש, קידום בעבודה, תהיה בראש. זה האשכנזים לוקחים, זה לא טוב. הרי את תשכחי שהיינו בגלות 2,000 שנה, אשכנזים, לא, תקשיבי מה אני אומר. אשכנזים, היינו בגלות, שומעת? הם לא בא להם ספרי הקבלה.
לכן תראה הרבה דברים הם טועים על פי הקבלה, תראה הרבה אשכנזים עושים מחבר, השם ישמור אסור לפעמים. או יש כאלה שמים ידיים מאחורה, הם לא באים ספרי הקבלה. יש עוד הרבה דברים שהם לא עושים את זה על פי הקבלה, שהם לא יודעים מה זה מושגים, כי הקבלה לא בא באדם. אסור לשים ידיים מאחור. אחורי הראש רק השבועים עושים. מה זה משנה הראש הוא מאחור? אסור! אסור! זה נותן את האחיזה לחיצוני. רק מי ששבוי בדש, מה שהם אומרים תעשי, למה אם לא שולחים את האדם ישר לעולם הבא, כן? גם להקפיד אלה שעושים תשליך. אלה שעושים תשליך בראש השנה, גם נשים, זה דבר טוב מאוד שעשו תשליך. באותו רגע אדם משליך את כל העיניים, כללות, כבדות, שבאותו בריכה יהיה דגים בראש השנה. כי הדג זה בעל חי היחידי שהעין שלו לא סגורה. אם תראי דג, עין סגורה, די לך שהוא מת. דג, בעל חי היחידי שלא יושן, והעין שלו פתוחה. לכן כתוב, הנה לא ינו ולא ישן, שומר ישראל. הדג אינה פיקחה. לכן דג, יש עניין שיהיה בתשליך. יש, אנשים לא יודעים את ההלכות. מינימום צריך שיהיה דגים. אנחנו קונים דגים, 10 דגים, תעשי. איך אנחנו עושים במהום לבית המסרקה? לא נתרק, לא נקדרג, לא נקדרג, מה לעשות? סתם תדעי לך, לפי ההלכה צריך רבע שנה ללכת למעיין או לים שיש בו דגים. עכשיו, אדם גר פה וזה קשה, אז לפחות ייקח ברכה וישים דגים, כי גם משתה ברורה וכף, החיים אומר, יש בזה הרבה עניינים. עזבי מה אנשים עושים, אקווריום זה לא טוב. כי השם ישמור את משאירה את הכללה בבית. נגעו את הדגים האלה ואת המים שלא יישאר בבית. אז אני אומר לך, כן. מקסימום, תקני 3 דקי זהב, כמה על 10 שקל? תקני את זה בוויזה, 36 תשלומים, לא דרגש את הכסף. קרי בריכה, קערה מים, שימי, תשים בחוץ לבית. כי סך הכל אנחנו משליחים שם את 5 דקות גמרתי. משליחים את כל העבירות, כל הכללות, את כל הדברים האלה. זהו. אני זוכר לפני 6 שנים אלה כבר ביי, אלה כבר בבית, השכנה באה לעשות תשליך. אמרתי לה, לא סימן טוב לעשות תשליך בבית, כי אדם משליך את כל הכללות, כל העיניים, כל המחלות. מה הבעיה שלכם? אבל שיהיה דגים. אם הם לא ידים? אם הדגים לא ימותו? הם לא צריכים למות, מה גאלה? למה יש לך כל כך יש לך עיניים כאלה שהדגים ימותו? שים אותם, תאכילי אותם, מה אני עושה כל שנה עד שהם מתים לבד. דרך כלל מהמים האלה יש בהם כלור, הם מתים לבד. תחליפי, אבל עם הזמן הם הולכים. תשאירי, היה לי פעם שחלתי אותם 30 שנה פה. כן? או שילדים ייקחו אותם, אבל... יהיה בבית, אבל אתה עשית את זה בתוך הבית. בתוך בית הכנסת, כן. אבל זה דבר גדול לעשות תשליך, כותב הקו בחיים משנה ברורה, שיהיה דגים בתשליך, כי הדג יש בו ברכה, פרה ורבה, והעין שלו לא סגורה, ככה הקדוש ברוך הוא כל השנה, הנה לא ינוי ולא ישן, שומר ישראל. עשרת ימי תשובה אמרנו, העיקר התיקון שלו זה לאכול, לדבר ברכת המזון, ומי שאוכל 10 ימי תשובה ללכת לקברי צדיקים. איזה שעת רצון גדולה צדיקים, בחודש תשרי וניסן יוצאים, יש להם יותר כוח במעלה אדם ילך. הכותל, שמעון הצדיק, מערת המכפלה, אם קיבל אבן זה חלק מהתיקון. קבר רחל, שמעון הצדיק, יוסף הצדיק, אין בעיה להיכנס. יש בעיה לצאת, כן. רבי שמעון בר יוחאי, כל הדברים האלה, בבא סאלי, לא חסר צדיקים בדור שלנו. שבת תשובה, זה גם שבת גדולה מאוד, שבת גדולה מאוד, שבת בין ראש השנה לכיפור, מלא תשובה. יש דבר גדול שאדם מלך לדרשות של רבנים. ערב כיפור העיקר המצווה הוא, כמו שאמרנו, העיקר שאמרנו, שאדם יאכל 6 סעודות. וכיוון שאדם לא אוכל כל יום הכיפור, זה יתמלא לדברים האלה. ואם ידע לו אדם ראש השנה ויום כיפור בא לך לבכות, פתאום בא לך לבכות. לא נזכרת, לא בבנק, לא בכספי המות שלה, בא לך לבכות, אפילו לא ראית איך הפרצוף שלך נראה וזה, ופתאום בא לך לבכות,
דע לך, עכשיו דנים אותך. ככה כתוב בקבלה. עכשיו דנים אותך, מיד באותו רגע, תקבל איזו החלטה, איזו תשובה, איזה מעשה טוב. ואם אתה מרגיש שלא בכית, אז דן אותך כשאתה יושן. כן. יום... זה מורכב. יש מחלוקת בגמרא, יום הראשון, הקדוש ברוך הוא דן את הגויים, אחר כך את היהודים יום השני, יש מחלוקת, המלך. מורכב, מורכב מאוד. בוא נגיד שבאותו רגע שדנו אותך, עשית מצווה גדולה. וכל השנה היית רשעית. זה מו, אם ידע, אדם ידע בעולם בה שדנים את האדם, זה לא, זה הכל. מה שורש נשמתו, מאיזה בית הוא בא, כמה עבירות, איפה יש מצווה אחת שכולה כנגד זה ויש עבירה, האדם יש לו איסור, אין לו איסור, מה זה? אם תראי שם את הרכב, מה דנים את האדם, זה. אז לכן טוב שכל ראש השנה האדם יהיה בקדושה. לכן נקום בנץ. מי שער בעמוד אחר, כל השנה שלו יושן. גם אישה שאוהבת לישון, נשים אוהבים לישון, גם הבעל אוהב שהאישה יושנת. כן, שאישה יושנת זה שורש נשמתו. אז עמוד השחר, אישה קשה לקום עמוד השחר בשעה חמש, אבל פעמיים בשנה. פעמיים בשנה, זה כמו טסט. הייתה איך אנשים נוסעים בטסט. היא צריכה עוד 200 קילומטר לקחת שמאלה מעכשיו מיוטטת. אפילו ג'וק עובר במוח הצעי האוצרת. אם כל המדינה היו נוסעים כמו בטסט, לא היה שום תאונה. אז ככה, זה טסט, משחק, ככה זה ראש השנה. יום הכיפור... מה אתה חושב בראש השנה? יום הראש, לא נורא שני. איזה יום אתה חושב? בשני ימים בראש השנה, הם שווים, ראש השנה. שווים? אין חשיבות? בחוץ לארץ, שיש את הימים טובים, הראשון חשוב. לכן ביום התאום השני מותר לקבור מתים, מותר זה. אבל ראש השנה שתיהם. לכן תראה, לילה הראשון אתה מברך שהחיינו, וגם לילה השני מברך שהחיינו, כי הם שווים. כי כל חג בפני עצמו, זה יום בפני, אין יותר קדוש מהשני. בקדושה, בתארה, בשפע, זה היום השני. זאת אומרת שאם אתה רוצה לקנות עלייה לספר תורה, תקנה ראש השנה. זה כמו ראש חודש, שיש א' ב', ראש חודש, יום השני, עלייה רביעית, דרגה שלו הכי גבוהה. יש יותר שפע. גם יש יותר שפע בשמיים בראש השנה ביום השני. למה כולם יותר מצוות, יותר חסדים, יותר... למה בשבת, מנחה של שבת, למה בשבת יש רבה דרבן סעודה שלישית יותר? כי בסעודה שלישית אתה אחרי כל השבת, אחרי קדושה, וגם כל עם ישראל יש לזה 100 סיבות. 100 סיבות. טוב, נסיים. מה זה? 20 ל-10. אז זה פחות או יותר סיכמנו את כל הדברים האלה, גם חג סוכות, גם חג סוכות. כל אחד מבני סוכה בבית, כמו שדיברנו. כן. אישה שחולה, רוצה ברכה, שמחה תורה, תתרום מטפחת איפה שיש ספרי תורה, על תנאי, ואחרי שמחת תורה תיקח את זה הבית ותתעטב פה, זה היה גם מנהג בפרס, גם היה במשה לפני 40 שנה. כולם היו, היה רפאלי גם, נתנאל רפאלי, אז זה, תדעו לך כלל, זה דבר גדול. תקנה מטפחת, כן? בשמחת תורה שזה יהיה שרוקדים כל בהיכל, כל שמחת תורה, כי יש שפע, ואחרי שמחת תורה תיקח אותו. תתעטב בו, תשים עליו, זה מביא אור לאדם. תביא לפה? כן, אבל לא תביא לפה קרטונים של מטפחות. אחד אין לי בעיה. אחד הביא לי קרטון לפני 3 שנים, אבל איפה אני אכניס את זה? ולא מגבות ולא סדינים ולא רק מטפחות, כן? זה לא... כי פעם דיברתי בטובי שבטו ולתלות בגדים, אני זוכר בישיבה הישנה, היה לי עץ שקד הלך. כל אחד הביא את הגופיות, גרביים, העץ נחנק, לא יודע ממה, והלך על עץ. שמחה, לא, איפה אני, תביא לפני יום כיפור, לפני יום כיפור יום שני, יום שלישי רביעי יום כיפור, יום שני יש פה תיקון. ביום שני? תרד נדרות, כללים, סליחות. ערב כיפור יום שני, אז תביא את זה יום שני. יום חמישי הזה גם ב7:30, תרד נדרים, כלילות, זה, כללות וסליחות.
מכיוון שרוב התלמידים שלי, את רואה, הם סוג של עד 7:30, 12:30 בלילה הם בעולמות העליונים. רוב התלמידים שאתה רואה מה הסחורה. אני אעשה 12:30, אתה רואי? אתה רואי. אבל אתה רואי, תראה את הסחורה, תבין, הם לא כאלה. הם לא עשו את הרד נקלעי, אז בואי נזכה אותם, הרי אין שום בעיה. יש בעיה בבעיה עבור, אז אנחנו עושים את זה עם טעמים. מבינה? למה המטפחות בשמחת תורה יש בזה הרבה קדושה? כי אנחנו כולנו קודש קודשים, אחרי ראש השנה, אחרי כיפור, אחרי שמחה, אחרי סוכות, אחרי הכל, הושענא רבה, הכל, שמחת תורה, מסיימים את התורה קדושה, כל דבר שאתה... לכן תראה, מביאים פירות, רימונים, סמים, אני לא רוצה שיהיה פה חנות ירקות או שירת, כל אחד יביא לי מה שיש לו ברמי לוי ישים פה. אתה זוכר במה שעד לפני 40 שנה היה רפאלי, היה מוכר אתרוגים, אני זוכר את אבא שלך. היו מביאים אתרוגים, רימונים, היו מוכרים מהסוכה בשמחת תורה, אתה זוכר לפני 40 שנה? כן, זה של המשדים. היה רפאלי, רפאלי קוראים, היה צלם, לחוב יגאל, אתה יודע מי נתכוון? הוא היה מוכר את זה, היה דברים. עד היום ראיתי גם אצל ההודים, טיפה שבת באשדוד, שמחת תורה גם עושים את זה. שם יזכנו ברכה והצלחה, שפע. איזה תיקון יותר חזק? הושענא רבה. למה הושענא רבה? הושענא רבה זה פית כתבה. שבוע אתה לא יכול לשנות דברים. הושענא רבה הכל עוד פתוח. יש שיר, הכל עוד פתוח, עוד המאורה. נכון, יש רבי חנניה. אז אמרתי, יום כיפור, כולם צמים, הוא לא צם, נקרא פורש מן הציבור. לא, אם הציבור עושים משהו ולא עושה כמותם, זה פורש מן הציבור. ראש השנה, כולם שומעים שופר, והוא יושב שם על עד הפלטה ועם האוכל, פורש מן הציבור. כולם מנענים בארבעת המינים, והוא מנענע עם הדולרים שלו באותו רגע. זה פורש מן הציבור. כל מצווה שכולם עושים ולא, זה פורש. שבח. הבנת רבי חנניה?